לא ככה, מה, הם היו לנו ארבעה, ראש, הוא לא ידע לאן ללכת, בוא. עוד עפים, תראי, זה נסים עפים לך. לאן אתה עף? אני חושבת שכל אוסטרליה זה הלב שלה. תראה. אני עושה לה וידאו. אני צילמתי. עוד אחת. לא, לא, מספיק. שאני אבחר את הכי יפה, נו. זאת הכי יפה. השיער שלי בסדר או שהוא פרה לי את השיער? לא, בסדר. זאת הכי יפה.